מה שקרה עם משפחת אל חלק, עם יד אל חלק, זו טרגדיה. זה אדם עם מגבליות, עם אוטיזם, שנחשד, אנחנו יודעים, שלא בצדק, בהיותו בחבל, במקום מאוד רגיש. אני יודע שאתם עושים את הבדיקות, אבל כולנו משתתפים בצערה של המשפחה. אני חושב שזה חובק את הציבור הישראלי כולו, וגם את ממשלת ישראל כולה. מצפה לבדיקות המלאות שלכם בעניין הזה. ולגנות את המפגשים, האירוע